וואי, מה, אני הולכת להיות לרתום היום. מה קרה לכם? הולכת בבג'אני, כל העולם ואשתו. מקום הכי התפרק. בואו אנחנו אתם משגעים אותי, נמשני. מדברת לי עד שעות בעלה שאתם רואים בתוכניות האלה. בוא'נה, יש עוד 5 שעות. קשרי לי, ואיפה הם? בוא'נה. שנייה. קשרי גם לתאום. מה קורה? תגידי, את בדרך? כן, אני פה, אני ממש עוד שנייה אצלכם. אני באה. אוקיי, אנחנו בשבוע. יאללה. ביי. היא בדרך. הנה, טל רב. טל. איפה אתה? כן, אני מגיע. טוב, ביי. מה, איחרנו הרבה? מה נסגר איתכם? איפה אתם? זה לא אני. בוא'נה שעה, מה אני תקי, ממי, מה נעשה? יאללה, שבו. נו, חברים, מה את חברת ברעיון? איזה רעיון, הרגתם אותי כבר. אני מיואש לגמרי. בוא'נה חברים, תקשיבו, יש לי רעיון ענק. טוב, זה משהו מפגר. אתם לא מבינים מה הולך לעשות לליאור. זה יעשה את המשלימה, תקשיבו. לא באמת חשבתם שנגלה לכם את הרעיון. יואו, שירי, מאיפה זה? וואי, תגידי מה, מאיפה הבאת את זה? יאו, קרוב, יאללה. שירי, הרגת אותי. שירי? ניבי? איפה אנחנו? מה, הג'ינס של ליאור? אנחנו ג'אנות. של ליאור? לחוגה של ליאור. ישנתם בג'ינס שלו? טוב, מה אנחנו עושות פה? בוא נלך. דברי, זה כאן העליים שלי. הנה הנעליים שלי. שמי חגורה? היי, אוקיי. מה הלך פה? מה נשמע? מה זה בעיה הזה? העליים שלו. קחי, זה שלך. אחי, הכל ליבי. הכל עליכם. התיק שלך. ליאור! איזה אח יש לי? זה ממזר הילד הזה. מזל טוב לבבג'אני. בבא, אני אוהב אותך, אתה בעם גדול, אוקיי? עזוב שאתה הולך לעשות פה ליין מגניב בימי שבת ולהיות שמח. אבל אם יש פעם בשנה ואתה אח ואני אוהב אותך, ואין הרבה אנשים כמוך בענף, אז לך ותצליח, ואני אוהב אותך, יאללה. יש לך המון מזל טוב. מאחל לך שתמצא גבר, כמו שאני מצאתי את הגבר שלי, את האישה שלי, שיהיה לך המון מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך ושיהיה לך המון בהצלחה. יאללה, תודה. מזל טוב לבבא. ליאור, המון מזל טוב, אני באמת אוהב אותך אח. שיהיה לך הרבה מזל טוב, ואני שמח שהכרתי חבר כמוך. ליאור, המון מזל טוב, אני מאחלת לך את כל האושר שבעולם, תמשיך לשמור על החיוך שלך ולתת שמח לאנשים. ליאור, אני מאחל לך המון מזל טוב, כל הסבל, מדעי בריאות, אושר, לך בכל אשר תלך, ושתדע שאנחנו אוהבים אותך, אחי. בוא נשם, מישהי תנסה להיזכר איפה היינו אתמול. איפה היינו? במורו, לא? היה ים, משהו, לא? ים. במורו, היינו בפתיחה. איזה מורו? הפתיחה אתמול של המורו? הייתה פתיחה אתמול. בוא'נה, לא זוכרת כלום. מה הייתה פתיחה? יאו, כמה...
כאילו. טוב, אני אומרת, בוא נרגע. בוא נחזור לשם, נדבר עם אנשים, ננסה להבין איך בדיוק הגענו. איך הגענו לליאור הביתה? בוא נחזור, בטוח בקי והמיטה שם, נשאל אותם, בטוח הם זוכרים משהו. כן. טוב, יאללה. ישר.